ספריצה! מה הולך? הלילה, לילה, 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 תיכנחו לי! לילה, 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 תצטרפו אלינו, בבקשה, רובי, אתה רוצה קאפקי? קח לך. מה אתם עושים? אני לא מבין, מאיפה יש לנו כסף לכל העוגות האלה? רובי, אתה אל תדאג בנוגע לכסף, אתה תדאג איך אתה צורך עכשיו 500 גרם שומן כבש חרוך במטבח הביתי שלי. שחרוך לך? אני הרמתי שיפוד. אושר, תגיד לי, אתה בסדר? אתה, אושר, דבר אליי! לא, נראה לי התחפפה על הדעתו סופית. יש לי רק מילה אחת להגיד לך, רובן. נתי, השואל אלי מלך. טוב, טכנית זה שלוש מילים. אני שלחתי לו עותק מהמחזה שאני אגיד. היי, א', אני שלחתי לו עותק והוא התנגד בתוקף. אוקיי, מה שתגידי מתוקה. וב', אני הגיתי. בסדר, וואבה. בכל מקרה, אני שלחתי לו עותק, ואף לא הסכך הדמיוני. מה? הוא הולך לעשות את זה. רובי, אתה קולט, אני במו ידיי השמנוניות הצלתי את הסוכנות. היי, אני הצלתי את הסוכנות במו ידיי המטופחות. אוי, אלוקים, אתה קולט כבר ריכוז עצמי? זה לא משנה, רובי, אנחנו הולכים לקבל את המחזה ואיתו ארגז של דולרים ירוקים, אדומים, ובשלולה עזים והקשן. אבא, למה אתה בוכה? דמעות של אושר, אושר. דמעות של אושר. דמעות של גרשום, גרשום. אני הצלתי לך את הסוכנות. קשה לי להגיד לכם את זה, אבל אני אוהב אתכם. אנחנו אותך. הכל בסדר? בטח. הכל מושלם. זה רק משחק, אה? את עוד תראי כמה שאת רואה.